אתה קם בבוקר, עוצר בדרך לתיכון לקפה בלנדבר. מסתכל על המלצרית, נראית די שווה. היית מתחיל איתה אם לא היית הומו. אתה מדליק סוכריה, זה גורם לך להיראות גדול. בדיוק עובר ההוא מהשכבה, שאתה בדרך כלל מדבר איתו בשיעור והוא דווקא ממש אחלה למרות שכולם חושבים שהוא מוזר. אבל עכשיו כל החברים שלך פה. אז אתה מוריד את הראש ומסתכל לצד השני ועושה כאילו לא שמת לב. סיימת את הקפוצ'ינו לייט. אתה משאיר טיפ למלצרית הצמודה ההיא, אבל השיחה של החברים שלך משיחה את דעתך. היום מדברים על נעלי ואנס ועל איזה תותחים היינו בפורים ואיך פירקנו את כולם. תכלס, אתה לגמרי חושב שהקבוצה ההיא הייתה יותר טובה מכם, אבל אתה היית האחרון, אז אין מה לעשות. ממשיכים לבית ספר. בוקר טוב חמודה. אולי נלך לדשא לסוכריה. פתאום מגיעה מורה, אתה צועק עץ ומרגיש גבר וגיבור היום. בסוף זה לא משנה בכלל, זאת הייתה הזו שרק נראית כמו מורה. אתה הולך לבכות למורה כי לגמרי מגיע לך ציון הגשה טוב יותר, למרות שאתה בא והולך מתי שבא לך, וזה לא משנה שהילד ההוא נדפק עם העבודה לבגרות כי לא עשית את החלק שלך. נגמר בית ספר. אתה יושב בקנדי בר, מדליק סוכריה, מתפלח הביתה ורץ להתקלח כדי שאמא לא תדע. אתה מספר להורים שהיה מעולה בבית ספר ושאתה חושב שהמצב שלך מעולה. עכשיו יש לך קצת שקט ואתה יכול לגלוש באינסטה כמה שעות טובות. אתה מצייר קעקועים שהיית רוצה לעשות אבל לא מעז. זה מרשים בנות וזה נושא שיחה טוב. אתה הולך לישון. מחר יש קפה 111 על הבוקר. אתה ילד מסי בוקר, אתה כל מה שעלוב, אתה כל מה שמלשין, אתה כל מה שחזיף.